אני שמחה לעלות ללייב. בואו נהיה בהווה, אנחנו כבר בהווה. איך אנחנו מודעים יותר, כשאני אומרת בואו נהיה בהווה, זה אומר שאנחנו עוזבים את מה שמעסיק אותנו. בדרך כלל זה מחשבות, ומביאים את תשומת הלב שלנו להווה, לרגע הזה. זה לא כקונספט, כי תוך כדי זה אנחנו מודעים לעוצמה של ההתייחסות שלנו. כשאני מתמקדת בדבר, הקסם קורה. במקום שמשהו ייקח את ההתמקדות שלי, כן? זה כוח חיצוני, אבל זה אף פעם לא כוח חיצוני. זה יכולה להיות איזושהי כמיהה רגשית, חוויה של חוסר סיפוק, ואז הרדאר הרגשי מתקייל על מחפש את הפיקס הבא. ובדרך כלל זה מגיע מהמחשבות, ואני קצת אדבר היום על זימון מודע, כוחו של זימון מודע, ואני אראה לכם את הבסיס לכל תהליך של זימון מודע. ואני אציג בפניכם אתגר של 30 יום שקשור, שיצרתי, 30 מדיטציות, בשיטה שפיתחתי שנקראת גרם המדרגה. ובהמשך גם אני אדבר על המרכז להתעוררות תודעתית, ולמה אני עושה את כל זה? למה אני מלמדת נוכחות ולרדת מהכאוס המחשבתי, הרעש שמתחולל לנו במוח, כן? שהתודעה דוהרת על זה, ואיך איך לחיות ברוגע, איך להביא מודעות לנוכחות שהיא אנחנו. ומה זה אומר, איך זה מרגיש כשכוח הנוכחות עולה. אז בואו נדבר קצת על ההבדל בין זימון מודע לזימון לא מודע. ומה שאני מגדירה זימון לא מודע, זה בחירות, זה דברים שאנחנו מזמנים מתוך מצבים מנטליים ופיזיים. כלומר, שהגוף שלנו בילדות חווה מצבים לא נעימים, והנפש לומדת להגן עליה, אבל יוצא שאנחנו מזמנים מצבים או סיטואציות שדי דומות ומשקפות דברים שעברנו בילדות. ואז יש פתאום, יש סתירה, כי אנחנו מאוד רוצים איזושהי קריירה או זוגיות, אבל המציאות לא נותנת לנו את זה. וזה לא משנה כמה אנחנו משקיעים בלימוד תודעתי, הכרתי, אם אנחנו סובלים מאיזושהי בעיה רגשית או פיזית, וזה משליך על מצב פנימי ואין לנו נגיעה בו. הרבה מהעולם שלנו שמנהל אותנו בכלל לא נמצא בסף ההכרה. וזימון לא מודע זה כמו נביאה של התנהגויות, התנהלויות רגשיות ופיזיות, בחירות פיזיות. אנחנו עושים בחירה פיזית. אדם שיש לו גוף כאב גדול, נגיד, הוא חווה ילדות שבה הרעיבו אותו מבחינה רגשית, נפשית, אולי הורים מנוכרים, חווה ניכור הורי, ויכול להיות
או כילד מאוד התאמץ לקבל תשומת לב, לקבל אהבה. וכאדם מבוגר, הוא נמשך פיזית לאנשים שמרעיבים אותו מבחינה רגשית ונפשית. כלומר, המשיכה הפיזית, שהוא קורא לזה התאהבות, או כן, נדלק על מישהו, מתאהב במישהו, במישהי, מה שמנהל אותו, מה שמזמן, דרך המשיכה הפיזית והנפשית, כי זה באמת משיכה, אנחנו מושכים ממגנטים ומושכים אלינו חוויות אמוציונליות. חוויות אמוציונליות שחווינו בעבר, כי אנחנו מכירים את עצמנו שם. ולמרות שזה גורם לנו לסבל, ולמרות שאנחנו מודעים שאנחנו מכורים לאיזושהי דינמיקה רגשית, אנחנו נמצאים שם, מצד אחד עם השכל, עם המודעות, אנחנו שואלים את עצמנו למה אני שוב ושוב נופל או נופלת לתוך אותם מערכות יחסים שבהם אין לי מקום, אני לא מרגישה או מרגיש את הזכות לפרוח או להיות מי שאני בקשר. גם אני מושך או מושכת אליי קשר שיש בו תמיד משבר או כאב או פרדות, כן? וזה עובד בכלל לא ברמה של השכל, כי השכל לא יכול לפתור את זה. נניח הלכתם לפסיכולוגים והלכתם למטפלים ויועצים, ואתם מבינים הבנה עמוקה את הפתולוגיה, את הדינמיקה של הכאב שלכם, אבל אתם לא מצליחים לצאת מזה. ומה שאני מציעה, הקורס גרם המדרגה, קורס מדיטטיבי, זה 30 שיעורים מדיטטיביים, שנועדו לתרגול יומיומי במהלך חודש ימים, וכל שלב, כל שיעור נוגע בחלק, כן, מה שמרכיב אותנו, כלי התודעה. זה מבוסס על שיטה שפיתחתי, אני פיתחתי אותה בעקבות מחלה שחליתי בה ב-2008, ושנה שלמה אני סבלתי, ופניתי, עשיתי כל כך הרבה ניסיונות. מה לא עשיתי? הלכתי גם לרפואה קונבנציונלית, גם עשיתי פעולות רוחניות. היו לי, אני זוכרת את התקופה שהייתי קוראת, מתקשרת עם מלאכים, והייתי פשוט עושה כל מיני פעולות, ובאמת זה עזר לזמן קצר, איזושהי פעולה רוחנית אנרגטית שעשיתי, דרך מלאכים, ישויות, אני לא אכנס לזה עכשיו, וזה באמת עזר, עד שזה תקף אותי חזק. לילה אחד, ואני חשבתי שאני הולכת למיון, וזהו. ומשהו בפנים אמר, זה נוגע בכאב, בכאב רגשי ונפשי שיש לך. תחזרי למיטה. והבנתי שמתפתחת פה תקשורת, תקשורת אחרת. לא תקשורת שמבוססת על ידע שלמדתי, על כל מיני טכניקות שלמדתי ונעזרתי בהן, ובאמת הביאו רגיעה קלה, אבל זה הביא רגיעה, זה שיקח את התסמינים, אבל לא ממש ריפה, לא ריפה בכלל, לא ריפה. ונשכבתי במיטה, ואז ראיתי דימוי, עלה דימוי של אם מחזיקה תינוק. ושאלתי, מה זה הדימוי הזה? אמרו לי, עדיין לא השלמתי עם זה שתהיי אימא בממד הזה, כי אין לי ילדים, אני לא יכולה להביא ילדים לעולם. אז בגלגול הזה, לא השלמתי עם זה.
ואני גיחכתי, כי אמרתי, מה פתאום עשיתי על זה עבודה, טיפלתי בזה, זאת אומרת, אני מכירה את זה, אני יודעת ש... ואני כבר, אני מעל זה. אבל זאת הייתה התשובה. וזאת לא הייתה תשובה שהגיעה מהשכל, זו הייתה תשובה שבאה מתוך התודעה, מתוך האני העמוק, הרובד ההכרתי הרוחני. וזה עבר, המחלה עברה. זה כמו, חליתי ב-2008, נרפאתי ב-2009, באותו לילה. ועד עצם היום הזה זה לא חזר. כלומר, גם כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים בשכל, התהליך של הריפוי לא הושלם בגוף. הוא גם לא הושלם במערכת הרגשית, וזה לוקח, זה מצריך איזושהי פתיחות. לעזוב את כל הידע שאנחנו יודעים, את כל הטכניקות, פשוט ללמוד להיות בתקשורת פתוחה ללא נודע. אחר כך קיבלתי את גרם המדרגה, שגרם זה ראשי תיבות של גוף, רגש, מחשבה. אז תכף אני אראה לכם, אני אראה לכם איך הקורס הזה בנוי. אני אראה שנייה. אוקיי, אז אתם נמצאים באתר שלי. אוקיי. אז אני אכניס אתכם לקורס. אוקיי, נקרא 30 שיעורים מדיטטיביים. רואים? זה מה שאתם תראו אחרי שתרכשו את הקורס. כן? לכל השיעורים. שלושת השיעורים הראשונים פתוחים להאזנה. אני יותר מאוחר אשלח לכם את הקישור, שתוכלו להאזין לשלושת השיעורים. אבל למעשה הקורס הזה בנוי בצורה כזאת, שהלימוד, אתם תוכלו ללמוד, איך להגיע לאותה תקשורת פתוחה ונוכחת עם האינטואיציה שלכם? קודם כל, אני מתחילה עם הגוף. השיעור הראשון זה השיעור של הגוף, התחברות לגוף, התחברות לאנרגיה, קשב. אנחנו משך השיעורים עובר בהדרגה. השיעור השני זה חיבור לרגש, והשלישי זה למחשבות. כי הגוף, הרגש והמחשבות הם הכלים של התודעה, ומה שקורה כשאנחנו לא נמצאים באיזון, כלומר לא נמצאים בקשר עם התודעה, אחד מהכלים יוצא מאיזון, או שהגוף יוצא מאיזון, ואז אנחנו חווים מחלות פיזיות וכאבים, מחלות כרוניות. או שהרגש יוצא מאיזון ואנחנו לא מסוגלים לתפקד, להיות יציבים, לנהל חיים יציבים והרמוניים, ואנחנו חווים קיצון בין, יש לנו ups and downs, שצף של רגשות וגוף כאב. כמובן שאנחנו לא מאוזנים באופן טבעי, כולנו, כל האנושות לא מאוזנת. כמובן שזה קשור בהתמכרות שלנו למחשבות, כי המחשבות הן כזה כוח דומיננטי, והן באמת אוספות אלינו, הן אוספות את התודעה, הן אוספות הכל, הן לוקחות איתן הכל. זה מדהים. אז איך באמת מביאים איזון? כי אם אין איזון בין שלושת החלקים של התודעה, הענפים של התודעה, ואי אפשר להגיע לאיזון הזה דרך, דרך השכל.
אם אין איזון, אנחנו תמיד נחווה עומס, סבל, כאב. זה יופיע כתסמינים של מחלות, חוסר בלנס רגשי ונפשי. אנחנו ניקלע לכל מיני סיטואציות ומצבים. באמת, אנחנו נהיה במעגלים כאלה, שאנחנו לא נוכל לצאת מהם. אז זה הקורס. ובשביל להירשם עליו, אתם יכולים פשוט להיכנס לכאן, להרשמה מוקדמת, קורסים 2024, ואתם תראו, קורס גרם המדרגה להרשמה. וזהו, אתם יכולים פשוט להסתכל, יש פה פירוט על מה אני נותנת, ואתם יכולים להיכנס לרכישת הקורס. וביי נאו. הקורס אני נותנת בהנחה 250 שקל במקום 300, דולר, 250 דולר, והמחיר בדולרים כי אני חיה בארצות הברית, במקום 300 דולר. וכעיקרון, מרגע שאתם רוכשים את הקורס, אתם נרשמים, תירשמו לאתר, ואני אשלח לכם את הקישור להרשמה, ואני אצרף אתכם לקורס, והקורס הזה יישאר איתכם לתמיד. כלומר, זה 30 יום, אתם תוכלו לתרגל במהלך 30 יום, אבל הקורס הזה יישאר לכם לתמיד. ויש כמה אנשים, נשים נפלאות, חברות, שרכשו את הקורס, והם פשוט סיפרו לי על תהליכים מדהימים שהם עברו. והקורס הזה לא עובד למיינד, הוא עובד על הכל, הוא עובד על הגוף, הרגש והמחשבה, ולומדים אותו דרך השראה והשראיה של, כן, אנחנו לא לומדים כמו שאנחנו לומדים בעולם המערבי, דרך שינון ודרך החשיבה, אלא פשוט נותנים למידע לחלחל. אתם תקשיבו למדיטציה אחת ביום ותיתנו לזה לחלחל. אל תנסו להצליח, אל תנסו לעשות שום דבר, רק פשוט תרפו. תרפו מהניסיון להבין, ואם אתם לא מצליחים לראות או להרגיש, כי אני אומרת הרבה שמשתמשת במונח ראייה, כלומר לראות את התחושות של הגוף או לראות את הרגשות שעולים, אם אתם לא מצליחים לראות, זה בסדר. פשוט תאפשרו לעצמכם לקבל את המידע, לתת מודע, ואם יש צורך להזין שוב ושוב לאותה מדיטציה, תעשו את זה. ואתם תחוו אחרי 30 יום או אחרי תקופה מסוימת, שינוי. אתם תרגישו שינוי אנרגטי. אתם תתחילו לחוות את ההתמרה דרך זה שכוח הנוכחות עולה, האנרגיה עולה, כי אתם כבר לא מתקשרים עם השכל, עם המחשבה. והמחשבה היא מאוד מוגבלת. היא כמעט לא מרגישה הדבר, דרך המחשבה אפשר להרגיש. אתם תחוו את האנרגיות ואת התדרים העדינים ביותר של הגוף, של המחשבה, ולא רק זה, אלא בחלקים היותר מתקדמים בקורס, אתם תתחילו, יש כמה מדיטציות לזימון מודע, וזה דברים שהם מאוד עוצמתיים, כי אני במהלך כל הקורס אני מלמדת איך להתמיר את הרגשות, איך להתמיר את המחשבות שלנו. כלומר, לעבור איתם איזשהו תהליך אנרגטי. זה לא עובד במחשבה, ו כמובן שאל תאחזו בתוצאה, כי זה המיינד, המיינד מנסה, תמיד שואל, זה עובד, לא עובד? אני לא יודעת, אני מתרגלת כבר 4 ימים ולא קורה שום דבר, אני לא מצליחה למצוא את הסיבה לכאב שיש לי בברך או ברגל, או זה לא עוזר לי. אז תהיו סובלניים עם התהליך הזה, כי תהליך של הפנמה, הגוף, יש לו את הזמן שלו להפנים. ולא תמיד אנחנו מודעים ללבלוב
שמה שקורה לנו בגוף, ואני ראיתי את כל מיני שינויים מופלאים שקרו לי כשעשיתי את המדיטציות האלה, שהכנתי אותם, אחר כך הקשבתי להם ותרגלתי אותם. המצבים שהיו לי, התעוררתי עם כאבים בברך או באגן, ונכנסתי לתקשורת הכרתית עם הגוף, והתחלתי להתמיר את הרגש, ופתאום ראיתי שזה בכלל גוף כאב, שהכאב באגן זה כאב רגשי. רק תשומת לב, מתן של נוכחות פנימית ותשומת לב לאנרגיה בגוף, מחוללת פלאים. אני נדהמת מזה, כי הרמת האנרגיה שלי ביום יום היא מאוד גבוהה. אני יכולה לעבוד עם אנשים ולעשות קורסים יום שלם, ואני לא מתעייפת. וזה נובע בגלל התקשורת שיש לי עם הגוף, עם הרגשות והמחשבות שלי. כלומר, אנרגיית החיים, האנרגיה של הנוכחות, האהבה, האור הזה, איך שתקראו לזה, הוא לא נמצא בתוך הגוף. הגוף נמצא בתוך הממד הזה. ויש לי את הדימוי שהגוף הוא כמו כוס מלאה במים בתוך האוקיינוס. אז זאת אומרת שהכוס עצמה, יש בתוכה מים, אבל יש גם מסביבה מים. המים לא נמצא, המים זה התודעה, זה כוח החיים שלנו. והם מספקים, הם נותנים את ההשראה המתמדת לגוף. אנחנו לא תמיד מרגישים את זה, כי הדעת שלנו מוסחת. היא מוסחת, וגם הגוף נושא בתוכו משקעים, זיכרונות מהעבר, זיכרונות חווייתיים, דברים שעברנו כילדים. ובנוסף לקורס, שהוא קורס מדהים ומתמיר, יש, אני פתחתי את המרכז להתעוררות תודעתית לפני שנתיים, במאי, כי אני ראיתי שתלמידים ואנשים שאני מלווה אותם, הם באים ללמוד את הכלים, אבל אחר כך אין להם מסגרת. הם פשוט, אין להם מסגרת שתתמוך בהם בהמשך. ואז הם חוזרים לחיים, למציאות היומיומית, כלומר, הם תמיד נמצאים במציאות היומיומית, אבל עדיין הנוכחות, ההבשלה, הנוכחות לא מספיק חזקה, ואז יש רגרסיה. מאבדים, באמת מאבדים נוכחות, כלומר, אפשר להקשיב שוב לשיעורים של הקורסים, אבל אין קהילה, אין איזושהי הזנה, לפחות פעם בשבוע, או כלים שיכולים לתמוך באתגרים ביום-יום ולעזור לכם להיזכר בזה, ליישם את הנוכחות ביום-יום. אז אני אראה לכם קצת את המרכז להתעוררות תודעתית, ומי שכבר נמצא במרכז, זה כדאי לכם לצפות בזה, כי זה יעזור לכם ככה להתמצא במאות השיעורים והמדיטציות שיש. אז אוקיי, אז החזרנו לאתר שלי, זה המרכז להתעוררות הדעתית, רגע, וזה הדף שאתם תראו, כל מי שלא חבר, גם אתם לא חברים, זה פשוט דף שפתוח לכולם, אבל אם אתם לא חברים ואתם מנסים להיכנס לאחד מהשיעורים, הוא לא ייתן לכם להיכנס, אבל אם אתם חברים במרכז, אתם יכולים להיכנס לאחד מהשיעורים. כן? המרכז להתעוררות הודעתית, יש בו שפע של כומר.
אוקיי, זה הדף הראשי. אתם רואים, מדי חודש אני מעלה שיעורים חדשים ומדיטציות חדשות. ואתם יכולים ליהנות מזה. וגם יש לכם את האפשרות לבחור איזה שהם שיעורים ספציפיים או מדיטציות, דברים שאתם רוצים לתרגל, ואז יש לכם את השיעורים לפי נושאים או מדיטציות לפי נושאים. אתם נכנסים. ואלו הנושאים, למשל תרגילים לאיזון בין הגוף, הרגשות והמחשבות, כלים להרגעת מתחים, מדיטציות לשינה. יש פה נושאים, אתם רוצים מדיטציות לשינה, אתם נכנסים ובוחרים לכם את אחת מהמדיטציות. אתם רוצים מדיטציה לשינה? בבקשה. זהו. הגעתם. מדיטציה לשינה רצופה. המדיטציה נועדה. ואתם, כפי שאתם רואים, יש שפע של מדיטציות. בנוסף למדיטציות החדשות שאני מביאה כל חודש, מעלה לאתר. נניח אתם רוצים לקבל השראה ולצפות בשיעור. אתם חוזרים חזרה לכל השיעורים והמדיטציות. שיעורים לפי נושאים. ויש לכם, אתם רוצים לקבל מידע, למשל, על גוף הכאב, על מערכות יחסים, איך להביא נוכחות, זה נושא, אז אתם הולכים לשיעורים, הנה. אתם מחפשים, או זוגיות עם נרקיסיסט, אוקיי, או פחד מאינטימיות. אתם מחפשים משהו שהוא באופן אינטואיטיבי, אני תמיד ממליצה לאנשים לככה באופן אינטואיטיבי לבחור. אבל אם יש לכם איזשהו צורך, אתם למשל טראומת ילדות, פחד ממחויבות, או אגו רוחני, הקשר בין כאב לאכילה. ויש פה הרבה הרבה שיעורים שהם עונים לכל מיני שאלות שיש לכם, דברים שאתם רוצים לתרגל. אז בואו נאמר שאתם רוצים לצפות בשיעור על שיעור על איך לזמן מערכת יחסים בריאה, אוקיי? אז אתם לוחצים פה ופשוט מקשיבים לשיעור. ברוכות הנמצאות כאן בשיעור חי מיוחד של המרכז להתעוררות הדעתית, והיום השיעור הזה אני מתמקדת. אוקיי. רוב השיעורים, הנה, אגו רוחני. וזה גם למקצוע, לאומנות, למשחק, לדעת. הרבה שיעורים. אז חלק מהשיעורים כאן הם שיעורי זום ושיעורים מוקלטים שאני מעלה, אוקיי? אז שיעורי הזום, אתם תוכלו לראות את זה, שיעורים, זה כתוב פה, כן? שיעור מרכזי ושאלות ותשובות. זאת אומרת, פה אני עונה על שאלות ותשובות שאנשים שולחים לי. אז זה שאלות שנוגעות הרבה פעמים במצבים שהרבה אנשים חווים, מרגישים אותם. וזה פתוח רק לחברים במרכז להתעוררות תודעתית. אז ושוב, אם אתם רוצים להירשם, אתם יכולים להיכנס לפה, או אפילו ישר. לכאן
אתם יכולים לבחור בין חברות חודשית לבין חברות שנתית, שזה תשלום פעם בשנה וזה תשלום פעם בחודש. זה מאפשר לכם, אתם יכולים כמובן להצטרף ולבטל את החברות בכל זמן. זה מאוד פשוט, אם אתם רוצים לבטל את החברות מכל עמוד, אתם פשוט תגלגלו למטה להפסקת החברות, וכאן, וזה כבר יוציא לכם את הקישור להפסקת החברות. אז הקורס של גרם המדרגה הוא קורס שנמשך 30 יום, אתם בזמנכם כמובן, אתם תקבלו את כל השיעורים ותרגלו, אני ממליצה לתרגל פעמיים ביום את אותו שיעור. והמרכז להתעוררות תודעתית זה בנוסף, כדי שיהיה לכם את היכולת להיות בקשר עם הלימוד הזה, לקבל כלים נוספים, כי זה באמת לימוד מיוחד. למעשה זה לימוד של אי-למידה. אנחנו לומדים איך להכיר את עצמנו, לא דרך הקונספט, לא דרך המחשבה. ואם יש לכם שאלות על הקורסים ועל טכניקות, אני לא מלמדת טכניקות, אני בעצם מצביעה על המדיטציות עצמם, הם תרגולים, אבל הם לא טכניקות, הם כלים שעוזרים לכם להגביר את הקשב ההכרתי למצבים נפשיים, רגשיים, בלי שיפוטיות, גם להגביר את הקשב לשיפוטיות, ולא לייחס התנהגויות או מצבים חולפים לזהות שלכם, שזה מי שאתם. וזה בעצם סולל את הדרך ליצירה של זימון מודע, שזה גם תקשורת. זימון מודע מתחיל ביכולת שלי לתקשר את המצבים הרגשיים והפיזיים, ולהבין בצורה חומלת ואוהבת למה אני מזמנת לחיים שלי הרבה כאב וסבל, או מחסור, או מצבים דומים שמשאירים אותי תמיד תקועה, ולמרות הרצון העז לצאת מהמצבים האלה, אני לא יכולה, ואז אני מזהה שיש באמת כוחות נפשיים ורגשיים ופיזיים, שכאילו מחזירים אותי לאותם מקומות. וזה אומר שכשאני מזהה זימונים לא מודעים, כשאני מזהה את הסתירה, נגיד, יש לי רצון אדיר להיות בזוגיות, ומצד שני, אני רואה שאני נכנסת לזוגיות ולא מצליחה להחזיק מעמד, ותמיד מגיע לאותה מחזבות, לאותו כאב. וזה באמת הפער בין הזימונים הלא מודעים, כל מיני מצבים רגשיים, נפשיים, גוף כאב, דברים שכואבים לנו, שמושכים לחיים שלנו את הסיטואציות שאנחנו לא רוצים אותן, ובמובן מסוים, במובן העמוק, אנחנו רוצים אותן, אבל לא בצורה מודעת. וזה מקשה עלינו. זה בכל תחום, אם זה בבריאות, או בפרנסה, או בזוגיות, זה מאוד מקשה עלינו, הפער בין הכמיהה, מה שאנחנו אומרים כלפי חוץ,
והכמיהה העמוקה של הנשמה, כן? לחיות חיים טובים, ערים, לבין הכוחות האלה. ואתם עוד תראו, תתרגלו את הקורס הזה יום-יום, ותיכנסו, תצטרפו למרכז להתעוררות תודעתית, אתם תתחילו לראות את ההבדלים, את השינויים יום ליום. גם אם זה לא יהיה כל כך ברור מה קורה, וזהו יכול להציף הרבה אמוציות ורגשות, יש קבוצה, יש פה קהילה, ואתם תמיד יכולים לדבר איתי ולכתוב לי, ולכתוב בקבוצה, יש קבוצת וואטסאפ. אנשים נפלאים שכבר לומדים בקורסים וכבר נמצאים במרכז להתעוררות תודעתית, וגם מתרגלים את המדיטציות של גרם המדרגה. אני באמת מודה על הזכות. הזכות לגלות ולראות איך אנשים פורחים, ואיך הם מתמודדים היום עם אתגרים וקשיים ביחס לעבר. יש להם הרבה יותר מרחב פנימי. אנחנו גם ביחד, כולנו, we manifest consciousness, אנחנו מאירים את אורה של התודעה. כשאנחנו עוזבים את המחשבות, כשאנחנו מתייחסים לעצמנו בחמלה, לזימונים הלא מודעים שלנו, משהו חדש מתעורר וחי דרכנו. תודה שהייתם איתי. חיבוק גדול.